אתה מסוגל לקבל את האמת מני או לא? אני לא יודע אם זה האמת. אז אתה רוצה שאני אוכיח לך? ידוע שאדם חייב שתהיה לו משמעות בחיים. אדם אין לו מטרה, אין לו משמעות, אין לו לעולם סיפוק ואין לו עושר. עכשיו, מה קורה בעולם? יש לנו עולם של שומרי מצוות, ויש לנו עולם של חילונים מלשון חול. עכשיו, שימו לב, החילונים שאין להם תורה, לא זכו ללמוד תורה, לא זכו להבין מה תכלית החיים. הם כל הזמן עסוקים בלייצר לעצמם משמעות עוד שבוע בחיים האלה שהם חיים בתוכם. מה בראש? כדורגל. מבין הם רצים, גלים, קופצים, שוטים, רצים ברחובות העולים. אני בן של הקדוש ברוך הוא בחיים שלי, לא רצתי כמה חובות וצרחתי. יש! אני יהודי! כמה יהודים יש בעולם? 13.2 מיליון הורים מתוך 7.5 מיליארד, זה אפילו לא 0.25%. איזה ברי מזל אנחנו. מה הסיכוי מבחינה סטטיסטית שניוולד למשפחה המיוחסת שהיא 0.25% מתוך 100%? מה הסיכוי? 1 ל-400. קח עכשיו את כל החילונים פה מהארץ, תביא לי אותם אחד אחד. במתמטיקה הוא שם אותי בכיס הקטן, במחשבים בכיס השני, ספורט יודע מי אלף יותר טוב, פוליטיקה מכיר את כל ההיסטוריה, אזרחות מומחן, עורך דין אלוף העולם, דוקטור מספר אחד בעולם. נגיע ליהדות, קח ילד חרדי בן 5, כל מה שהוא יודע, אין פה חילוני אחד בארץ שיודע אחוז ממנו יהדות. ובסוף תשאל את אותו חילוני שהוא אנטי, או שקורא לעצמו אתאיסט, תגיד בבקשה, כמה פעמים בחיים שלך קראת את התורה מההתחלה עד הסוף, רק להבין את הפירוש המילולי? בתורה היה כתוב, יהודי יקר, נתת לך עכשיו את התורה בהר סיני לעיני מיליוני עדים, כל העולם ראה שנתתי לכם את התורה, עם ישראל. מי שמוצא חן בעיניו התורה והמצוות, בבקשה תשמור. ואני אתן לך בעולם הבא את שכרך כמו שהבטחתי. מי שלא מוצא חן בעיניו, אין שום בעיה. אין מצב. מי שנפטר מן העולם מחלל שבת, הלך עליו. התורה אומרת, עוד אי בני וביניכם. עוד אי בני וביניכם. שבת זה עוד עם עולה עולה. צלחרו. אם הוא מבטיח השתקום עד מחר, הזמן הולך ועוזב. מי שנפטר מן העולם מחלל שבת, הלך עליו. אם לא משנה חילוני, דתיוני, מה שלא יהיה, שמגיע לבית דין של מעלה, ואומרים לו על הנסיעה המטופשת שלך לחוף הים, או ללכת לאכול במסעדה, או על השיחת טלפון הטיפשית שדיברת עם איזה חבר, או על איזה משחק שראית וגלנית על הספורט שראית בשבת, על השטויות האלה איבדת כל קשר איתי לנצח נצחים, ועכשיו אתה הולך לשלם ברכים. תנו לי עוד 6 חודשים שעת. מעוות לא יוכל לנקום. עבר זמנו, בטל קורבנו. בואו עכשיו תשמעו, אני יודע מה אתם חושבים. אתה מדבר יפה, אתה משכנע, אתה מפעיל עלינו לחץ, אני לא קונה את זה. אתה משכנע את עצמך עכשיו את התמודה, שלא תתפתה, שלא תעיז. אבל יש לי התיקונה שאתם לא חושבים עליה. תראי לי, אני אצירח את השאלה אחת. אמרתי כולם לא מבין, אתם יודעים, זה נסכים עם 100% איתו התעיז. אמרתי לו, תשמע, כל הדיבור בלי בינך, אמרתי לו, יכולים לשכנע את זה. אני אשכנע את זה בסוגיה לבית, אני אסוגיה במובדים שאתם יכולים לדבר. הוויכוח ביני לבינך מסתכם בשאלה אחת. אם התורה היא מהשמיים, מכל העולם, זה שבאת העולם, כי ניתן להוכיח את זה מדעי, שאתה בסוף מדעי לא יכול לכתוב את התורה, אני ניצחתי. כל מה שכתוב שם, גם אתה וגם אני, נעשה את זה כמו שני עבדים נאמנים. כי אין לנו פה אמירה בכלל.
יצרו אותך, יצרו, נותנים לנו חרצן, נותנים לנו חיים וקיימה לנו ספר הוראות וזה שברא אותנו ונחיה אותנו כל רגע. ואם אי אפשר להוכיח שהתורה היא אמת ולהכל סתם אמונה וסיפורי מלא להיסוס, אז אתה ניצח. הכל מגיע, האם אני יודע להוכיח שהתורה נכתובה על ידי שברא את העולם או לא? אתה מסכים איתי? אמרתי, אבל אני לא אסתם סביר בסרט של התורה. אמונתך מודה אני